תהליך היבוא. בעצם אונייה מגיעה לנמל, מנוף גשר פורק, מסעית פנימית שלנו, שנקראת גורר, והגורר מגיע לאזור האחסנה במנוף השער, פורק אותו, ובעצם מאחסן אותו באזורים האלה. אותה מחולה שירדה מהאונייה, בתהליך היבוא מגיעה מסעית ריקה לשער הנמל, מקבלת הפנייה למקום שאותה מחולה מאוחסנת, היא באה, מקבלת אותה מחולה, ובעצם חוזרת בחזרה מהשער. זה בעצם תהליך היבוא שמחולה עוברת בנמל. תהליך הייצוא כמובן, מסעית מגיעה עם מחולה, היא נכנסת לאזור אחסנה, מגיע גורר של הנמל, לאחר כמה ימים שהאונייה הספציפית של אותה מחולה הגיעה, מנוף השער טוען לו, והוא מגיע, ואנחנו טוענים את זה לאונייה, זה מבחינת התהליך.